איפה המחיאות הכפיים לזמר, רבותיי? השם ישמור אותך, יצליח אותך, יזכה לבריאות, שמחה. ערב טוב לכל הקהל הקדוש, השם ייתן לכם ברכה ושמחה. תמיד כשאני מגיע לקריות יש פה אור גדול, אין מה לעשות. יש פה אור אמיתי, אור של אהבת התורה, אור של אהבת השם יתברך. אני רוצה בסייעתא דשמיא, אנחנו דקה 90, רגע לפני ראש השנה, יום הדין. אולי ניקח היום משהו ככה, בעזרת השם יתברך, שידחף אותנו, שנבין שאנחנו צריכים ללכת שמחים בעולם הזה, על כל דבר טוב, קטן אפילו, שאנחנו עושים, כי לכל דבר קטן יש ערך גדול. אשתו של הגאון מווילנה, אשתו של הגאון מווילנה, הייתה אישה צדקת, משהו להפליא. היא הייתה צמה משבת לשבת. כמו סיפורים על בבא סאלי, שמעתם? ככה היא הייתה. היא הייתה אישה מבהילה ומדהימה. בקדושה, בצניעות, בעירת שמיים, משהו מביא לרעיון. היא וחברה שלה, הם פתחו גמח, כתוב בגמרא מסכת סנהדרין, הרוצה להינצל מחבלו של משיח מגוג ומגוג, מה יעשה? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. שני דברים שיכולים לעזור לך להינצל, יכולים לעזור לך להינצל, לעסוק בתורה. שליחי יתבעלך ללמוד תורה, תבואי גם את תשמעי תורה, לך תלמד תורה אחי. סיימת את העבודה, התקלחת, ישבת במשתך, אכלת ארוחת ערב עם האישה, לך תלמד תורה, תחפש במקום וככה ליד הבית, לך ללמוד תורה אחי. התורה הקדושה זה אור עצום ונפלא. אבל כתוב בחז"ל, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. מה זה יעסוק? למה לא כתוב ללמוד תורה? ילמד תורה ויעשה גמילות חסדים. יעסוק, חז"ל אומרים מלשון עסק. אם אדם היה לו עסק או יש לו עסק, מה הוא עושה? הוא עושה כל הזמן בדיקה, רווחים, הפסדים, אכפת לו. כל הזמן, אולי פה אני רואה שיש רווחים גדולים, אולי נשקיע פה. פה יש הפסדים, אולי נמכור, נקנה. אדם שיש לו עסק הוא כל הזמן עם יד על הדופק, לראות איפה מרוויחים, איפה מפסידים, איפה להשקיע, איפה פחות להשקיע, איפה לייעל, איפה לוותר. ככה תעשה בתורה. איפה אתה נופל, איפה אתה מצליח, איפה את מסגשגת, מה נותן לך אושר. התורה הקדושה תעשה ממנה עסק פרטי כאילו זה שלך. יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. אשתו של הגאון מווילנה פתחה גמח, גמילות חסדים. הייתה עוברת עם כרכרה, זה היה פעם העגלון, הנהג מונית של פעם, כמו עגלון כזה. לוקח אותה ואת החברה לכל מיני בתים, שמים פירות, ירקות, בשר, דגים, ככה על דלת, ובורחות. מתן בסתר יכפה אף. יום אחד, אשתו של הגאון מווילנה והחברה שלה, יושבות ביחד, אתה יודע ככה, שותות איזה כוסנס, מוקצף עם איזה קרמשני, אתה יודע ככה. יושבות. ואז הן מדברות על המצוות, על התורה, מה אפשר לעשות, לייעל, לשפר. אבל תוך כדי, אחת אומרת לשנייה, תגידי, אנחנו תורחות. זה לא דבר רגיל שאישה מרימה ארגז או... בדרך כלל גברים עושים את זה. ופה אנחנו עושות את זה, תורחות, רצות, מביאות תרומות, הכל. מעניין, מעניין. בשמיים, מה משלמים על דבר כזה? הווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה ושכר עבירה כנגד הפסדה, אומר המשנה במשנה באבות, אומר התנא. תמיד תעשה חשבון, מה אני יכול להרוויח מהמצווה הזאת? מה אני יכול להפסיד אם אני לא אקיים אותה? או חס ושלום עבירה. חשבו ככה אחת עם השנייה, והם החליטו לתקוע כף, מה שנקרא שבועה, אחת לשנייה. מי שנפטרת מן העולם ראשונה, תבוא לשנייה בחלום, ותגיד לה מה בשמיים משלמים על השכר, על הגמילות חסדים שהן עושות. עוברים שנים, מי נפטרה ראשונה? חברה של אשתו של הגאון מווילנה. אחרי כמה ימים, אשת הגאון מווילנה רואה בחלום את החברה שלה. מה שלומך מרים? איך את מרגישה? את שם בשמיים? איפה את? כולה לבנה, זוהרת, אומרת לה, חבל לך על הזמן. היא אומרת לה, תגידי, נו, מה מקבלים על הגמילות חסדים, על הארגזים שאנחנו עושות, על כל המצוות? היא אומרת לה, תשמעי, לא באתי סתם לה בחלום. אלייך. באתי להגיד לך משהו קטן שהרשו לי לומר לך. מה השכר על הגמילות חסדים שאנחנו עושות? לא נתנו לי רשות להגיד לך. אבל אני אגיד לך משהו קטן שאולי זה ייתן לך אינדיקציה, אולי, להבין מה כוח של גמילות חסדים, תקשיבו. היא אומרת לה, את זוכרת שפעם אחת אני ואת עברנו בין בתים. הביאו לנו שם של משפחה. חיפשנו את הבית הזה, את המשפחה הזו, לא מצאנו. עוד רחוב, עוד סמטה, לא מצאנו. ראינו איזה אדם מבוגר ככה ברחוב,
על הקורקר כזה, הוא מטייל. צעקנו, אדוני, סליחה, סליחה. כן, הסתובב. איפה משפחת פלונית אלמונית גרה? ואז הוא חשב, הוא הסתובב ועם היד הוא הצביע לנו, שמה, זו המשפחה שמה, זו המשפחה. היא אומרת, בחלום, יש את הגרה, הייתה אישה. את זוכרת שבזכות המבוגר הזה, הלכנו למשפחה, שמנו להם את הארגז וברחנו. הוא אומרת לה, כן. היא אומרת לה, תקשיבי טוב. על הרמת יד של הזקן שירים את היד ואמר לנו, איפה המשפחה? אין קץ לסחרו של האדם הזה. על הרמת יד שהוא שלח אותנו לאותו בית. לא על זה שהוא הרים, הלך קנה, הלך לסופר או תרם כסף. הוא רק אמר לנו, הנה שמה. אי אפשר לשער על האצבעה הזאת, האצבע הזאת שהוא שלח אותנו, מה הוא יקבל. אז אולי תנסי להבין מפה מה זה כוח של שכר של החסד. אחים יקרים, כל מצווה, כל פעולה קטנה שאנחנו עושים, בשבת האחרונה, פרשת כי תבוא, היה מצוות ביקורים. קראנו על מצוות ביקורים. מה זה ביקורים? בן אדם יש לו עץ, משיבת המינים, תמרים. יש לו עץ תאנים. הוא רואה תאנה ראשונה שביקרה, ראשונה הבכורה, ראשונה שיצאה, מה הוא עושה? קושר אליה איזה חוט קטן ככה, איזה גמי, איזה עשב, שהוא יזכור שזה זו, והוא בסוף לוקח אותה לבית המקדש, מביא אותה לכהן. כהן מקריב במזבח, לוקח, אחר כך אוכל אותה. מכל העץ, מצוות ביקורים, לוקח תאנה. חזל אומרים, תקשיבו טוב. הוא לוקח את התאנה הזו, מה הוא עושה איתה? מכל העץ, תאנה אחת. לוקח, מעלה אותה לקדוש ברוך הוא. נו, מה המצווה? מה יש במצווה? וכתוב בירושלמים, במסכת ביקורים, כתוב שם עליו במשנה, כשהוא היה עולה אותו אדם עם התאנה הזו, מה זה, אנשים היו ברחובות, לא ישנים, עושים לו ריקודים, מצפים את השברים, את הקרניים שלהם בזהב, רוקדים, כולם עוזבים את החנויות, שואלים בשלומו. אומר, הישמח ישראל, מה זה הדבר הזה? כולה בן אדם מביא תאנה, מביא איזה תמר, מביא איזה אשכול הנביא, מה קרה? מה כל כך הסיפור? תקשיבו טוב מה הוא כותב. אני רוצה שתקשיבו, אבל טוב, טוב. כי מה שהוא כותב פה זה לא דברים פשוטים. במצווה הזאת ביקורים, יוכל כל איש לראות מה יקר חסדך אלוהים, שאפילו מצווה קלה, מאדם העובד בשדה, תקשיבו, ורק מחשבתו שחשב על התאנה שביקרה, שתהיה קודש להשם, היה יקר לפני השם, ולפיכך, מה כתוב במשנה? הפחות, הסגנים והגזברים יוצאים לקראתו. כולם יוצאים לקראת הבן אדם הזה, עושים יום חגיגה. להראות שאפילו מצווה קלה מאיש פשוט בתכלית הפשיטות, זה בן אדם עובד בשדה. רק מחשבה טובה באמת נתקבלה לפני השם ברחמים ורצון, וכל המלאכים בשמיים מאתרים אותה בכמה עטרות. הוא אומר, תראה מה קורה בשמיים, רק על תאנה שאתה מביא לשם. קיבלת עץ שלם, תאכל אותו, תן לי רק אחד. ומה קורה פה? כל המלאכים רוקדים בשמיים. אומר הרב, עכשיו תקשיבו, מזה יוכל כל איש לחזק עצמו, יהיה איך שיהיה, אם יזכה לעשות אפילו מצווה אחת ומחשבה טובה אחת, כל ימי חייו די. פעם אחת תעשה מצווה ב-70 שנה, די! מה? מה זה ללכת עם ציצית? מה זה לבוא לשיעור תורה? ביטלתם את החיים שלכם בשבור עולם היום. נכון? יש מה לראות בטלוויזיה. יש מה לראות בטלפון. יש אנשים ביטלו עבודות. מה זה לקרוא תהילים? מה זה לשמור שבת? אומר לך, יצמח ישראל, כל החיים שלך יהיה מה שיהיה. עשית מצווה אחת, זהו, תרקוד. די. מה די? אז מה זה המצוות שאנחנו כל יום מקיימים? תפילין בבוקר, ברכות השחר שאת קוראת, הולכת צנועה, הקרבה את אלוקים שיש לנו, שכל יום אנחנו רוצים אותו עוד ועוד. מה זה זה? תגיד לי. איך אמר לי יהודי? אמר לי, תשמע טוב, כבוד הרב. כשהייתי חרדי, ההורים שלי ספרו לי עבירות. היום כשאני חילוני, ככה הוא קרא לעצמו, ההורים שלי סופרים לי מצוות. אתם שמעתם? למה? למה גם כשאדם לא הולך בדרך השם, הוא סופר לעצמו מצוות? חבר'ה, אני מבקש מכם. תזכרו כל הזמן, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. עבירות אסור לעשות, זה לא חידוש, אני לא בא לחדש לכם כלום. לחלל שבת כולכם יודעים שאסור. לדבר לשון הרע כולנו יודעים שאסור. אל תתעסקו בעבירות. תעשו תשובה על העבירות. תתעסקו במצוות. תתעסקו מה אני יכול להפיץ אור בעולם. איך אני יכול לעשות טוב? מה אני יכול לעשות עוד כדי להתקרב בעולם? איך אני אכבד את אשתי יותר? איך אני יכולה להאיר פנים לבעלי יותר? כמה פחות אני יכולה להתלונן ולהיות בדיכאון בבית? כמה אני יכולה להפיץ אור בבית?
איך אני יכול לעשות חסד עם אשתי? מתי אני רק אחפש את הצ'אנס להחמיא לה? תחשוב טוב, תחשוב דברים טובים, כי כל דבר טוב שאתה עושה זה עוד ועוד. זה דברים עצומים. תשמח בזה. אתה עם כיפה על הראש. אתה עם ציצית, תשמח, תרקוד כל היום. תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל, אומר בורא עולם, הדבר הכי קשה לי זה שאתה מסתובב בעולם ואתה לא מבין מה אתה פועל. חבר, ראש השנה. בראש השנה אנחנו תוקעים כמה תקיעות, מי יודע? כמה? 101. למה 101, חזל שואלים? שואלים חזל בגמרא, מסכת ראש השנה. למה יושבים, תוקעים, עומדים, תוקעים, עומדים? הרי תשע תקיעות מהתורה יצאנו ידי חובה, ובגלל שאנחנו מסופקים 30 תקיעות, יצאנו ידי חובה. אליבא דכולי עלמא. אז אם יצאנו ידי חובה 30 תקיעות, שואלת הגמרא, למה 101? למה כל כך הרבה תקיעות? די, תקעת 30, שחרר, בוא נתקדם בתפילה. 101, למה? עונים חז"ל הקדושים כדי לערבב את השטן. מה יש לערבב את השטן? ב-20 תקיעות הוא לא מתערבב? אתה מתערבב מ-20 תקיעות. הוא לא מתערבב? מה זאת אומרת לערבב? איך זה מערבב אותו בדיוק, התקיעות? תקשיבו טוב. איך התקיעות מערבבות אותו, אתם מבינים? מישהו יכול להסביר לי איך הוא מתערבב מהתקיעות? מה זה קשור בכלל? תשובה. אומר רשי הקדוש, אומר רשי על הגמרא, שלא יסתין. כשישמע ישראל מחביבים את המצוות, מסתתמים דבריו. הוא כל היום רוצה לקטרג עלינו, אבל כשהוא רואה שאתה רוצה עוד תקיעה, עוד תקיעה, אני רוצה עוד מצווה, אני רוצה לבוא לשיעור לפני הזמן, אני רוצה להגיע עוד דקה, עוד דקה, עוד שיעור, עוד מצווה, עוד ציצית, עוד תפילין, עוד שבת. זה מה שאתה רוצה. אתה סותם לשטן את הפה מלקטרג עליך. איפה אני יכול לזרוק את האשפה בבית? איפה יש לכלוך, אני ארים אותו. זה מה שאתה מחפש. השטן ביום הדין לא יכול לדבר עליך. מה סותם לשטן את הפה? שאתה רודף אחרי בורא עולם. זה עוצר אותו. אני זוכר, כשהייתי שחקן כדורגל, מסי, הוא היה, אז היה לו, הייתה לו איזו תקופה, אין, אפשר לעצור אותו. מסי השחקן. נתן הרצאה שבוע שבוע. מסי, הייתה תקופה, אי אפשר היה לעצור אותו בספרד. אני זוכר, כשהייתי נער, אני בעצמי שחקן כדורגל, אז הייתי רואה צופה בכדורגל. אז יום אחד, הייתה איזו קבוצה, מה עשו? שמו שחקן עליו כל המגרש. לאן שמסי הולך, אתה הולך איתו. מסי הולך לספסל, אתה הולך איתו לספסל, אפילו שהכדור לא שם. שחקן אישית, כאילו. עכשיו, כל המשחק, הוא נותן מכות למסי סתם, בלי הכדור. הייתה מצלמה על כל המגרש, כאילו משחק שלם, והייתה מצלמה רק על מסי, כל 90 דקות. עכשיו, רואים את השחקן השני מספרד, מהקבוצה השנייה, מסי סתם הולך, בום, נותן לו בעיטה. עכשיו, מסי שם את היד פה, ואומר לו דברים בספרדית, אתה יודע, נעשה לו מי שברך, אתה כנראה, אתה מבין? הוא רק שם פה את היד, נותן לו מי שברך, כל רגע. כן, הוא לא רוצה שירות, אתה לא מקלל אותו כנראה. עכשיו, הוא תופס אותו מפה, עוקץ אותו. עכשיו, אתה רואה את זה במצלמה. עכשיו, מסי, אתה יודע, אוכל פיצוצים, בעיטו, איכשהו עם הכדור, הוא בועט לו ברגל, מחפל צהוב, הוא לא אכפת לו. הוא הולך לשתות מסי, עכשיו, אתה יודע, בספסל לקחת בקבוק מים, הוא הולך איתו. עומד לידו. מסי הולך לשירותים, הולך לשירותים. שהוא הולך, הולך איתו. בקיצור, תקשיבו טוב. לא זוכר איזה דקה, חצית שנייה, דקה 60, 70, 80. מסי קיבל כדור, הסתובב עליו, על השחקן הזה, עבר אותו, עבר עוד שלושה שחקנים, נתן גול ניצחון. אתה רואה את השחקן הזה על הרצפה, נותן מכות לדשא. איך סותמים את הפה, איך סותמים את הפה? נותנים לו גול. תרביץ, תעשה מה שאתה רוצה. לשטן, מה עושים? הוא בא מציק לנו, מפריע לנו, מקטרג עלינו, לא מגיע לו, הוא מחלל שבת, הוא מדבר לשון הרע, הוא מזלזל בהורים שלו, תכף הוא מדבר לאשתו, מאחורי אגב הוא מסתכל בדברים בטלפון, הוא מדבר עלינו! אתה יודע מי יכול לסתום לו את הפה? שתתחיל להעריך את המצוות ותרדוף אחריהם. אל תזלזל ולו במצווה הקטנה ביותר שנראית לך קטנה. אני הייתי לפני שבועיים בשבת בסמינר. תשמעו. סמינר של יהודי צדיק, יהודי יחיד, לא ארגון לו כלום, מארגן כל כמה תקופה, שבת סמינר בירושלים. קוראים ליהודי הזה שחר. באמת יהודי צדיק, אמיתי מלב שלם עושה למען השם. אלא אתה היית איתו כמה פעמים, לא? כל סוף סמינר, במוצאי שבת, הוא עושה קבלות. איך שיוצא את השבת, הוא מביא כמה אנשים עם טלפונים, עם מצלמות, שיצלמו את כולם לוקחים קבלות. ציציות, זה, כיסוי ראש, נשים, משהו, אין דברים כאלה.
עכשיו, הפעמים האחרונות הוא ביקש ממני לעשות את הקבלות. יש עוד רבנים, אבל כל פעם מישהו אחר, הוא ביקש ממני בפעמים האחרונות. לפני שבועיים הוא אמר לי, אני רוצה שאתה תעשה את הקבלות. אמרתי לו, בעזרת השם, אני אבוא. הרגשתי, מה זה כאב ראש לקראת צאת השבת? לא הלכתי. עכשיו, היו שם רבנים שיעשו את זה. ואז אמרתי, מה, אני לא אגיד לו להתראות, לא אגיד לו שלום, צאת השבת, טוב, לא מרגיש כל כך, פתאום הרגשתי חולשה. אבל אמרתי, אני אלך אליו. אני הולך לכיוון בית הכנסת, יש מסדרון לפני בית הכנסת. אני שומע אותם כבר בקבלות, שמע ישראל, קבלת מלכות שמיים. אני מתקדם במסדרון לפני הבית כנסת, אני רואה שני בחורים עומדים בחוץ, לא בפנים, בבית כנסת. מה עשיתי? תוך כדי שאני הולך לראות אותם, אני חייך להם, מה אתם עושים בחוץ? אני עשיתי להם ככה, לכל אחד מהם. אחד נתתי לו מכה לכתף, לשני עוד מכה לכתף. בואו, כנסו פנימה, בואו איתי. הם באו אחרי, לא היה להם נעים שאני קורא להם, באו. חייכתי, נתתי להם מכה לכתף, בואו. נכנסתי, אמרתי לו, שחר, השם ישמור אותך, ותק יצאתי. הם, נכנסתי אותם פנימה, נשארו בפנים. צאת השבת, שיצא כבר השבת לגמרי, אני הורס את הדברים, יורד ללובי, בא לנסוע לאוטו, כאילו, מהלובי. אני פוגש את שני הבחורים האלה, מה הם עושים לי? תסתכלו טוב. אחד מהם נתן לי פה מכות ככה לכתף, כאילו, אני מסתובב, אני רואה את הבחור שנתתי לו. הוא אומר לרב, תראה, מוציא את הציצית. אמרתי לו, איזה יופי, מה זה? הוא אומר לרב, אפשר להצטלם איתך? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, אבל אני רוצה שתסתכל עוד פעם. אמרתי לו, מה זה? מה, לקחת ציצית? תקשיבו מה הוא אומר לי. לקחתי ציצית כבוד הרב, לא בגלל השיעורי תורה. בגלל המכה שנתת לי על הכתף, אמרת לי, תיכנס. אמרתי לו, חיזקת אותי, אני אספר את זה. וגם חבר שלי, כבוד הרב. את, משהו קטן! נתת מילה טובה לאשתך. כשאתה מקבל מילה טובה, איך אתה מרגיש? איך אתה מרגיש? כולך באורות, שמח. זה נותן לך כוחות. תבינו, חבר'ה, כל מצווה זה נותן, להבדיל, כמו מילה טובה לבורא העולם. הנה, הקדוש ברוך הוא עשיתי. הנה, אני איתך בורא העולם. אני רוצה אותך. לא צריך להיות, הזכרו את המשפט הבא, לא צריך להיות אדם גדול כדי להתחיל. לא צריך. צריך להתחיל כדי להיות אדם גדול. תתחיל. תתחיל, תתחיל, תתחיל. אל תעצור, אל תעצרי, אל תפחדי. גם אם זה נראה לך קטן, תמשיכי את הדבר הזה. תוסיפי. ראש השנה, עוד דבר קטן, עוד משהו קטן. אתה לא יודע מה אתה בוקע. אומר הישמח ישראל, אני קראתי לכם. מזה יוכל כל איש לחזק עצמו, איך שיהיה, אם יזכה לעשות אפילו מצווה אחת, ומחשבה טובה אחת כל ימי חייו, די. לפני חודשיים בערך, או חודש, ישב איתי יהודי רב, רב צדיק שאני מכיר אותו. הוא לא מוכר. וישבתי איתו, יש לו בית כנסת, הוא רב בית כנסת. הוא אמר לי, אני חייב לספר לך סיפור. שמעו את הסיפור שלו. הבן שלו, גיל 16-17, הבחור ישיבה. עזב את התורה, את המצוות, עזב את הישיבה, עזב את הכל, אבל בקיצוניות לא שומר שבת, מחלל, עשה קעקועים, כאילו עזב את הכל לגמרי, אפילו זה כלום. היום הוא כבר מעל גיל 20, אבל הוא אמר לי, הרב, אבא שלו, אני לא דיברתי איתו מילה. תעשה מה שאתה רוצה. אני בגיל 13 שמתי עליך את היד, ברוך שפטרנו מעונשו, תוויתי לך את הדרך, הובלתי אותך בדרך. אתה לא רוצה? זה דרך חיים שלך. זה מה שאתה רוצה. אני יכול לתת לך עצות, אני יכול לחזק אותך. אתה לא רוצה, לא צריך. הילד הלך בדרך שלו. יום אחד אבא, הוא מספר לי, הרב, אני רואה את הבן שלי, תבין הרב, הוא אומר לי, הוא לא מרים כוס בבית. כוס, כוס, כוס. תרים, תעזור. כלום, רגל על רגל. כמו זה פלטה של שבת. זה הבן אדם. הוא אומר, יום אחד אני רואה אותו, לוקח את הפח הגדול של הבית, כאילו אתה יודע את הפח מתחת לכיור, את הפח, לוקח את הפח, יורד למטה, זרוק. אף אחד לא אמר לו לזרוק אותו. התחיל לזרוק פחים. מעניין מה עומד מאחורי הפח. יום אחרי, הוא רואה את הילד, נכנס לשירותים, אוסף שקיות של הפחים של השירותים, שם בפח של הבית הגדול, יורד לפח הגדול, הגדול למטה, זורק. מה יש לילד? הוא שתק. יום שלישי הוא שומע אותו, אומר לאמא, אמא, יש איזה פח, משהו מלא בבית? הוא אמר, טוב, שמע, לא, עד כאן. שלום, בוא שנייה. מה הקטע עם הפחים? מה העניין עם הפחים, תגיד, כאילו, מה אתה, אתה רוצה, אתה עושה איזה סטאז' משהו, מה, כאילו? הוא אומר לו, אבא, תשמע, טוב. תשמעו מה הוא מספר ומה אבא עונה, כי זה חשוב לי להגיד לכם. הוא אומר לו, אבא, תשמע, טוב. הייתי בשיעור לפני כמה ימים, הרב בסוף השיעור עשה קבלות. בסוף השיעור, הרב אמר, מי מוכן שבועיים
להיות איש הזבל בבית. שאלנו אותו מה זה אומר איש הזבל. הוא אמר שבועיים אחראי פחים. אמרנו לו, מה העניין בזבל, בלזרוק אשפה? כאילו, מה העניין בזה? הוא אמר, קודם כל זה חסד, ושתיים, מהשפות ירים אביון. אז אמרתי, מה אכפת לי? אולי השם ירים אותי, יאללה, מה? קיבלתי על עצמי שבועיים, אתה יודע, להשתלט על כל הפחים בבית. איך אני עושה את זה עד עכשיו, אבא? איך אני עושה את זה? אומר לו, אתה עושה את זה חבל על הזמן. ואז הוא אומר לו, אבל אבא, רק פחים, רק פחים. הוא נבעל שלו. הוא אומר לי, הוא פחד, כאילו שנתן לו עוד, אתה יודע, מטלות, רק פחים. אז הוא אומר לי, אמרתי לו, רק פחים מספיק לי. אבא, הרב אומר, אמרתי לעצמי, תראה מה זה. הבן שלו היה בחור ישיבה, זה מספיק לך שהוא זרוק פחים. כן, בחושך שהוא נמצא, מספיק לי שהוא זרוק פחים. שעשה את החסד הזה. את זה אני מעריך. כי כשיש חושך, כשיש קשיים, כשיש ניסיונות, בורא עולם אומר, תביא לי מה שאתה רוצה, רק תביא לי. חבר'ה, אם יש אבא, זוג, הורים, אבא ואמא, שיש להם הרבה ילדים בבית, בן פורת יוסף, ילד בן שנתיים מדבר, ילד בן שבע מדבר, ילדה בת תשע מדברת, אבל הילד בן הארבע עוד לא הוציא אגה מהפה. בחור בנתניה, היה לי שיעור קבוע כל יום שלישי בנתניה, היה בא אל אומר לי, הרב, תברך את הבן שלי, הוא עדיין לא הוציא הגה מהפה, בן ארבע, שלא תדעו מצרות. לדוגמה, הילד הזה בן הארבע לא מדבר. יום אחד האמא נמצאת, תולה כביסה בתוך הבית, אתה יודע על איזה, איך זה נקרא, על המתלה הזה בבית, והיא נמצאת רק עם הילד בן הארבע. הוא משחק באיזה, אני יודע מה, לגו. פתאום היא שומעת, היא לא מבינה, היא לבד בבית. ילד בן ארבע לא מדבר. מה זה, היא מחפשת מאיפה זה בא, ואז היא שומעת עוד פעם, מסתכלת לכיוון הילד, פתאום הוא עושה לה ככה, חבר'ה, מה קורה לאמא? מתעלפת. היא צורחת משמחה, היא בוכה, היא משתוללת, היא מתקשרת לבעלה, בכה, אבי, הילד אמר אבא. איזה שקרנית, הוא אמר רק היא אומרת אבא. מההתלהבות, היא אומרת דברים, הוא אמר אבא, אני אוהב אותך. ואבא, והבעל בכלל, די, לא מאמין, אני לא מאמין. הם באורות. תגידי לי, גברת, ככה את מתלהבת גם שהבן שנתיים מדבר איתך? לא, למה? למה? כי הוא כבר מדבר, הוא רגיל. בורא עולם יודע שיש לנו דברים שקשים לנו. וכשאתה מרים יד ואומר, תן לי ציצית, תן לי שבת, תן לי שמירת הברית, תן לי צניעות, תן לי מצוות. אתה יודע איך זה נשמע בשמיים? בורא עולם שומע בשמיים, אבא, שאתה קורא לו. ככה זה נשמע בשמיים. אז הקדוש ברוך הוא עוצר את כולם, עוצר את כולם. תראו מה זה, הוא אומר אבא. אומרים לו המלאכים, הוא אמר רק מה אבא? בעולם שמח, אבא, אחים יקרים, תשפ"א ל"ג בעומר, אסון גדול, אסון גדול מאוד במדינת ישראל, בארץ ישראל, בארץ הקודש, במירון. אתם זוכרים את האסון, אני לא צריך להזכיר לכם אותו, שלא תהיו בצער. בחור בשם יעקב, בחור ישיבה בן 16 בבני ברק, מתקשר ערב ל"ג בעומר, באותו יום, רק בבוקר, אתה יודע, צהריים כזה. אומר לאבא שלו, אבא, החבר'ה פה מהישיבה, חלק מהחבר'ה, רוצים לנסוע למירון, לרשבי, לאור הגדול. אבא, אני יכול לנסוע איתם? עם החבר'ה פה, חלק מהחבר'ה נשארים עם ראש ישיבה, חלק נוסעים למירון, תשמעו סיפור. האבא אומר לו, תקשיב, אתה עדיין צעיר, ילד בן 16, אני לא נוסע השנה למירון. אנחנו עושים בבית. תרצה, תבוא לבית, תעשה עם המשפחה איתי, עם אמא ועם האחים, אבל לנסוע למירון לבד, הוא אומר לו, אבא, אנחנו נסתדר, אבא, בבקשה, כולם פה הולכים, למה לא? הוא אומר לו, אני מפחד. זה מדאיג אותי. זה חצי מיליון איש, זה השם ישמור. הוא לא ידע כלום עדיין עכשיו, זה לפני. הילד אומר לו, אבל אבא, אל תדאג, אבא של פלוני יבוא וזה. הוא אומר לו, לא, אני לא מסכים. אתה רוצה לעשות איתנו, תבוא אלינו. הוא אומר לו, הבן, טוב, אבא בסדר, לא צריך. אני אעשה פה בישיבה, ניתק. הבחור צ'י כזה, אמר לאבא שלו, טוב, אני אעשה בישיבה. אבל תקשיבו טוב מה הוא עשה. הוא הלך לראש ישיבה שלו, ואמר לראש ישיבה, כבוד הרב, אני יוצא לעשות ל"ג בעומר עם ההורים שלי והמשפחה. זה בסדר, נכון?
כן, היה נוהל כזה בישיבות, יש כזה נוהל כזה, שבאירוע ל"ג בעומר, זה זמנים כאלה שיש היתרים לכל מיני בחורי ישיבות, זה, צור. אז הוא אמר לראש ישיבה שהוא הולך לבית, לעשות עם ההורים. ולאן הוא הלך באמת? כדרר, גם את האבא, כדרר את הראש ישיבה, מה שנקרא. לראש ישיבה הוא אמר, אני עושה להורים, להורים הוא אמר, אני עושה בישיבה. הלך עם כמה חברים, טרמפים, עניינים, טי-טי-טי, מירון. האבא יושב עם אשתו והילדים, אתה יודע, בבית, ל"ג בעומר, 12 בלילה, 12 ו-20, 12 וחצי, זה הזמן שבערך היה, התחיל האסון, השם ישמור. אבל אז האבא, בלי לשמוע רדיו, בלי כלום, מרגיש בלב, הרגשה לא טובה. הוא אומר לאשתו, יפה, תתקשרי לי יעקב, תראי שהכל בסדר. אתה יודע, הוא עושה עם כל הישיבה, יש לי הרגשה לא רגילה. תקשרי רק שלי שהכל בסדר, שלי את הילד. אחים יקרים, אמא של יעקב מתקשרת אליו, אין קליטה. במירון אין קליטה. אתה צריך ללכת למקומות מסוימים כדי שתהיה לך קליטה בטלפון. היא מתקשרת עוד פעם, מבחינת הטלפון, כאילו לא זמין, לא זמין, לא זמין. הוא אין לו קליטה, לא זמין. ואז השמועה התחילה, אתה יודע, לצאת באוויר מה שקורה במירון. שניהם, האבא והאימא, מתחילים לבכות. האימא כוס איזה ציפורניים. הילד לא עונה. מה עושים? אמר, אין מה לעשות, אני מתקשר לראש ישיבה. הוא מתקשר לראש ישיבה. הוא אומר לו, כבוד הרב, מחילה על השעה, ואני יודע שכבודו עושה ל"ג בעומר עם כל התלמידים בישיבה. רציתי לדעת, יעקב איתכם? תגיד לי שכן. הוא אומר לו, מה זה תגיד? הוא אמר שהוא רוצה איתכם. נפל האבא סימון. הילד נתן לי, אתה יודע, ככה, כדרורית, לא, עשה לנו, אתה יודע, סיבן אותנו, מה שנקרא. האבא התחיל לבכות, האמא מסתכלת, אשתו, מה קרה? נו, הוא שמה, הוא שמה. הוא לא יודע מה להגיד לה. הוא לא יודע מה להגיד לה. תנסי להתקשר אליו עוד פעם, הוא לא בישיבה. אז איפה הוא? תתקשרי, אני לא יודע, תתקשרי. הם נלחצים. היא מתקשרת בלי סוף, לא תופסת. מה עשו איחוד הצלה? לא זוכר משהו של הצלה שם, אחד מהם. נתנו מספר כוכבית, משהו, שתיים, לא זוכר את המספר. כל מי שמחפש מישהו שמה, שיתקשר אלינו, ואנחנו ברמקול נודיע שיבוא לסוואנה הגדולה ויתקשר להורים שלו, שהכל תקין. מי שמחפש את הילדים שלו או משהו כזה. אז האבא התקשר כוכבית, 2122, לא יודע מה זה היה. ענו לו באיחוד הצלה, אמר, אני מבקש, הבן שלי יעקב, סתם כהן, בבקשה, תצעקו בזה, הבן שלי, אני לא יודע איפה הוא, נראה לי במירון, והוא לא עונה, והוא לא בלי קליטה. צועקים ברמקול, יעקב כהן, יעקב כהן, תגיע בבקשה פה לסוואנה, ההורים שלך מחפשים אותך, יעקב כהן. הילד הזה שומע את השם שלו. הילד הזה נמצא שם, שומע את השם שלו. הוא מתקרב לסוואנה, יש שם תור, כי יש מלא שמות של אנשים שקוראים להם. מלא ילדים, מלא נערים, נערות. הוא עומד בתור כדי להרים טלפון, להגיד להורים שהכל תקין. ואז הוא שואל את עצמו, להתקשר או לא להתקשר? למה? אם אני לא אתקשר, הרי אף אחד לא יודע שאני באמת במירון. מי יודע? לא הראש ישיבה וגם לא ההורים, הם סתם שערים. אני בבוקר יבוא, יתקשר אליהם, מה קורה אמא? עשיתי פה בשכונה עם חבר'ה, בבני ברק. דעת הישיבה. מאיפה הם יכולים לדעת? הם לא יכולים לעולם לדעת. להתקשר או לא להתקשר, מה אתם אומרים? הוא יתקשר בסוף. אחים יקרים, הוא יתקשר לאבא שלו. אבא שלו בצד השני עונה. חבר'ה, מה המילה הראשונה שאבא שלו שואל אותו? אה? מה? אתה חי. את אבא שלו לא מעניין שהוא שיקר אותו, לא מעניין את החרטוטים, לא מעניין את הסילופים, לא מעניין כלום. מה אמרת לי לראש ישיבה? איך הגעת? מה עשית? אתה חי בני. תזכרו את הסיפור הזה. את זה בורא עולם שואל אותנו היום. כל השנה חרטטת. כל השנה טיילת, סילפת, הרבבת. אומר בורא עולם, אני מתקשר אליך היום רגע לפני יום הדין. זה לא מעניין אותי מה עשית כל השנה. האם אתה חי למענך אלוהים חיים, או שאתה רוצה להמשיך בשטויות שלך? בורא עולם צלצל אלינו, חבר'ה. פושט את ידו, ימינך פשוטה לקבל שווים, ושואל אותנו, האם אתה חי או לא חי? האם אתה מחליט לבוא ללכת בדרך שלי, או שאתה ממשיך להסתלבט, לחרטט, לסלף, להרבב? להמשיך בדרך שלך איך שאתה רוצה. זאת השאלה שהשם שואל. לא מעניין אותו מה היה. עכשיו מה קורה קדימה. אומר האדמור מסלונים, כותב את זה גם התלמיד של הבעל שם טוב, חידוש גדול.
שלושה ספרים נפתחים בראש השנה. צדיקים, רשעים ובינוניים. תקשיבו כמה חידושים על הדבר הזה. צדיקים, הגמרא אומרת, נחתמים לאלתר לחיים. ברכה, שנה טובה, אהבת השם, אורות, שמחה, פרנסה טובה, הכל טוב, בריאות טובה. רשעים נחתמים לאלתר למיטה. מיטה זה לא אומר שימותו השנה. צער, דיכאון, סכסוכים, דוחות, כאב ראש, בלגן. בינוני, מה קורה איתם? עומדים תלויים עד יום הכיפורים. עד יום הכיפורים יש להם צ'אנס. אומר אדמור מסלונים, על פי מה בורא עולם כותב את האדם בצדיקים, בינוניים או רשעים? על פי מה? על פי מה? מעשים, נכון? זה מה אנחנו יודעים. אומר אדמור מסלונים, לא. בוא נגלה לך משהו עמוק. בורא עולם כותב אותך בספר שאתה רוצה להיות בו. הוא שואל אותך בראש השנה, הוא בודק את המחשבות שלך. ראש השנה, מה בראש שלך יש לך? מה אתה רוצה היום להיות? את רוצה שנה של צדיקות? שנה של מצוות? את רוצה שנה של קדושה? שנה של קרבת אלוקים? שנה של תורה? אם זה מה שאתה רוצה, אתה רוצה צדיקים. אני כותב אותך בספרן של צדיקים. אתה רוצה, תהיה לי דובאי, עזוב אותי, אני פיקולוס, אני יודע איך זה נקרא כל השמות האלה. תהיה לי לטייל ביוון, יש הכל כלול, טורקיה. אני הולך לטייל, לקנות כמה שעונים בסין של רולקס, אז אני רוצה כאן קופות. זה מה מעניין אותך? שים אותו ברשעים. אני תשמע, אני גם אוהב את השם, גם אוהב את המועדונים, אני עדיין לא החלטתי. בינונים, בוא נחכה איתו עד יום הכיפורים. אחים יקרים, אנחנו מחליטים, ואני רוצה להגיד לכם חידוש מאוד גדול. זה לא חידוש האמת. זה משהו שחייב להכניס את זה למוח. לא תוכלו לעולם לשנות את מה שנקצב בראש השנה. את הפרנסה, גם אם תרדפו אחרי פרנסה כל השנה. את הבריאות, גם אם תלכו לכל הרופאים. את הזיווגים שלכם, גם אם תלכו, תחפשו לכל השטחנים. יש רק דבר אחד שייתן לכם הכל, אם תרדפו אחריו. אם תרדוף אחריו, הוא ישנה לך את הכל, הכל. אתה יכול לשנות הכל איתו. אדון הנפלאות, איך אנחנו יודעים את זה? טיפ קטן, תקשיבו טוב. מי היה האדם הכי עשיר בטבל, אתם יודעים? לא. לא קורח. גם לא. הכי עשיר בטבל, היה לו משהו שלא היה לאף אחד בעולם. מי? לא. לא רבי יהודה הנשיא. הוא היה עשיר גדול. לא הכי גדול בעולם. אני לא דוד, אני לא אעלה אתכם. משה רבנו. למה משה רבנו היה האדם הכי עשיר בטבל? תקשיבו טוב. כשעם ישראל היו במצרים, רגע לפני שהם יוצאים, השם יתברך אומר למשה, לך תצווה אותה מצווה. ויצאו ברכוש גדול. קחו כסף, קחו זהב, קחו יעלומים, קחו כל מה שאתם רוצים, ותצאו, זאת מצווה. כל יהודי ויהודיה יצאו עם 90 חמורים, לובים, טעונים כסף וזהב. כמו תחשוב להבדיל, 90 רכבים, אתה יודע, זה כזה בגש של סקודה כזה, כזה גדול, טעונים כסף וזהב. כל אחד יוצא. היחיד שלא אסף אגורה, מי זה? משה, למה? לא סתם הוא לא אסף כסף, הרי זאת מצווה. חז"ל אומרים שלפני שיוסף הצדיק נפטר, הוא השביע את עם ישראל, כפרה עליכם, תשבו לי. מה קרה, יוסף? שאם אתם יוזבים את מצרים, אתם לוקחים אותי איתכם, אל תשאירו אותי בארץ הטמאה הזאת. נשבעים. כולם אוספים זהב, באים לצאת, מי היחיד שמחפש את יוסף? את העצמות שלו פוק עבור. משה. הוא לא מוצא אותו. מגיע סרח, הנכדה של יעקב אבינו, אומרת לו, בוא. הוא נמצא פה בנילוס, ביאור. מה עשו המצרים הרשעים? שמו אותו בארון כבד, עם משקולות שיצלול בפנים, ולא יוכלו להרים אותו. למה? הוא נתן להם ברכה. ברכה, יוסף זה ברכה. עמד משה רבנו, אמר לו, יוסף, יוסף, אם אתה לא תעלה עכשיו, אני לא יודע איך למצוא אותך. אנחנו נקיים משבועתך. תעלה. ופתאום הארון של יוסף הצדיק, בק, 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 עלה למעלה. עצמות יוסף בפנים, משה רבנו מושך אותו. כולם מרימים זהב וכסף, ומשה רבנו מה מרים? עצמות של יוסף הצדיק. על זה חז"ל אומרים, חכם לב ייקח מצוות. איזה חכם לב? גם הם לקחו מצוות. הוא גם לקח מצוות. איזה מצווה אני אומר? לא, הוא חכם לב. הוא לקח, הוא היה לו חוכמה בלב. חוכמה בראש, לא בלב. חכם לב זה אדם שיש לו כיסופים ורצונות לעשות את רצונו יתברך. מה זה קשור? תקשיבו טוב. אמר בורא עולם למשה רבנו, אחרי שמשה ירד מהר סיני עם לוחות הברית, אתם זוכרים מה הוא עשה איתם הראשונים? שבר אותם, נכון? ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, פסול לך לוחות אבנים כראשונים. חז"ל דורשים, מה זה פסול לך? הפסולת לך. מה זה הפסולת לך?
הלוחות היו עשויים מהאבן הכי יקרה בעולם, אין אותה היום למצוא אותה. סנפירנון, משהו כזה. זה שם כזה, אתה יודע. וחזל אומרים שבעולם אמר לו, תשמע, האבן הזאת שלך, הפסולת שלך. משם נתעשר משה, זה ראשי תיבות ממון. ממון, משם נתעשר משה. נהיה משה רבנו העשיר מספר אחד בכל התבל. בזכות מה? אמר לו בורא עולם, אתה באת לעשות מצווה, נראה לך שאתה תנזק ממנה? נראה לך שאני פרייר? הווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, שכר עבירה כנגד הפסדה. עזבת את האינסטגרם, נראה לך שאני לא אעזור לך? סגרת את העסק בשבת, אני לא אפרנס אותך? חבר'ה, תבדקו בתנך, האנשים הכי גדולים שהיו האומות, האבות שלנו, האבות שלנו, הם היו האנשים הכי מיליונרים בעולם. אברהם אבינו, מה הוא היה? אה? רועה צאן, אבל הוא היה המיליונר הכי גדול בעולם. ואברהם כבד במקנה, בכסף, מה זה כבד? כבד, אחי, כבד. הבנק שלו היה מפוצץ, אחי. פרו, הרי מי זאת הייתה שפחה של אברהם אבינו? אגר, מאיפה היא באה אליו? ממצרים, הבת של מי הייתה, אתם יודעים? פרו. רגע, רגע, היא הבת של פרו, היא נסיכה. היא הולכת להיות מלכה. מה היא הולכת להיות שפחה אצל אברהם? פרו אמר לה, תקשיבי, את רוצה ברכה בחיים? הדרדסה, גובה של בקבוק קולה הוא היה. את רוצה ברכה בחיים? היא אומרת לו, כן אבא, עדיף לך, תקשיבו מה כתוב במדרש, להיות שפחה בבית של אברהם אבינו, של האיש אלוקים הזה, ולא להיות מלכה בבית של אבא שלך. היא הלכה להיות שפחה כי אבא שנתן לה את הדחיפה הזאת. יצחק אבינו, מה הוא היה? אני? הכי עשיר בעולם. יעקב אבינו? הכי עשיר בעולם. יוסף הצדיק? ירד בלי כותונת אפילו, בלי בגדים למצרים. אבל מה הוא היה? הוא זן את כל העולם כולו, הבן אדם הזה. איך? לא היה לו בגד! אם בורא עולם, אתה יכול לעשות הכל, אחי. לא צריך כלום. אתה צריך לרוץ אחריו, נשמה, זה הכל. תרדוף אחריי, נשמה תורה שלי. זה הכל. כי במקום שבעלי תשובה עומדים, תקשיבו טוב, שלושה ספרים אמרנו נפתחים בראש השנה, צדיקים, בינוניים ורשעים. צדיקים, מה קורה להם בראש השנה? נחתמים לאלתר לחיים, כמו שהסברנו. רשעים לאלתר למיטה, גם זה הסברנו. בינוניים, מה קורה איתם אמרנו? עומדים תלויים עד יום כיפורים, שימו לב אחים שלי, עד יום הכיפורים. שואלים רבותינו, למה צריך את הספר של הבינוניים? הרי צדיקים לאלתר לחיים, רשעים לאלתר למיטה. הרי הספר של הבינוניים, למה צריך אותו? למה צריך לכתוב שם אנשים? הרי נגיד הגענו ליום הכיפורים, מה עושים עם האנשים שכתובים שם? או הולכים לספר של הצדיקים, או לאן? או לרשעים. ואז מה עושים עם הספר של הבינוניים? לגניזה. למה צריך ספר? יש צדיקים בצדיקים, רשעים ברשעים. אלה שעדיין לא כתבת אותם, תמתין איתם, תכתוב אותם ביום הכיפורים. מה עושים עם הספר של הבינוניים? למה צריך אותו? עונים רבותינו הקדושים. חייב את הספר של הבינוניים. אתה יודע למה? תקשיבו אותו. כי הספר של הבינוניים לא נגנז ביום הכיפורים. מי שלא עושה תשובה בין ראש השנה ליום הכיפורים, שמים אותו בספרן של רשעים. אבל מי שעשה תשובה לא מעבירים אותו לספר של הצדיקים. משאירים אותו בספר של הבינוניים. הספר הזה הופך להיות ספר של בעלי תשובה. כי אי אפשר להעביר אותו לצדיקים, כי במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד, אז הוא עקב גם את הספר של הצדיקים. לכן הגמרא אומרת, אדם שעושה תשובה, כך הגמרא במנחות. אומר בורא עולם, אני קושר לך כתר על הראש כמו שלי. כך הגמרא במסכת מנחות אומרת. מי שעושה תשובה, ותשובה זה לא דבר עכשיו מפחיד, זה נשמע וואו וואו, תשובה, חרדי. לא. השבת שלך לא שבת, נשמה, אתה כועס עם אשתך, תפסיק עם זה. זה הכל. אתה קצת עם הסיגרות, קשה לך נשמה, נכון? תילחם אחי, תן שבת. השבת הזאת זאת שבת האחרונה של השנה. שבת האחרונה של השנה יכולה לתקן את כל השבתות אחורה. תמסרי נפש, אחותי, תמסור נפש, אח יקר. רגע לפני יום הדין, כי ישמרה שבת אל ישמר עני. צריך למסור נפש ולא צריך הרבה, מעט. אומר, הישמח ישראל קצת, טיפ טיפה. קחי את הגופיות, זרקי אותם לפח זבל היום. אחותי, אין יותר גופיות. אין חולצות בטן, חס ושלום. זהו. אוי ואבוי, זהו, נגמר. בשביל בורא עולם, תגיד הרב, מה זה ייתן? אני גם ככה עדיין מקצר, אבל זה ייתן הרבה.
איך אמר פעם האדמור מקליב, זכותו תגן עלינו. הוא עבר את השואה, אתם יודעים מה הוא אמר? הוא עמד מול נשים, בכנס נשים ענק. הוא אמר להם, תקשיבו נשים יקרות, מאחורי ספר תורה. אני אעמוד אחרי 120 שנה בשמיים ואני אעמוד מול בורא עולם. ואני אומר לכם עכשיו דיבור, כך אמר לבנות, כל אישה, שתוסיף בבגדים שלה עוד טפח, טפח 8 סנטימטר, יותר אורך, טפח. אני מבטיח לכם ואני אומר לכם שאני אעיד בשמיים על הדבר הזה. אם ייקחו את הטפח של הבגד וישימו אותו בכף מוזניים, ויתחו את כל העבירות שלה כל החיים וישימו בצד השני, הטפח של הבגד יכריע. של האישה, של הצניעות שלה. כך הוא אמר, הוא אמר, אני מוכן שתיקחו אותי לבית דין של מעלה. הוא עבר את השואה, בן אדם הזה לא אדם פשוט. זה אדם שיש לו משקל גדול בשמיים. אנשים שעברו ייסורים, זה אנשים מאוד חזקים אצל בורא עולם. כל דיבור דיבור, אחי, זה היה אדמור. זה לא משחק. אחים יקרים, הקדוש ברוך הוא רוצה קצת, לא הרבה. ראש השנה מגיע, יום הדין, תן לי משהו. היה יהודי אחד, אני רוצה לחתום סיפור. סיפרתי אותו לפני כמה שנים. היה יהודי צדיק, קודש קודשים באמריקה, החזיק את כל אמריקה. הרב משה פיינשטיין, זכותו דגן על כולכם, אמן. בתקופה שלו היה סיפור מביל. היה יהודי אחר, מתאגרף. יהודי, אמריקאי, מתאגרף. אתה יודע, חי בבוהמה, חי בפוזה, חי בדאווין, שרשראות, שרירים, קעקועים. חי בדאווין של אמריקה. נראה כמו גוי, לא נראה כמו יהודי. מתאגרף, עושה מלא כסף. אבל אפלה ופלה, הבן שלו הגיע לגיל 15, פתאום התחילה לו אהבת התורה. התחילה ללכת לכל מיני ישיבות, כוללים ללמוד תורה, פה שעה, חצי שעה, עד שהלך לישיבה של הרב הגאון הצדיק, הרב משה פיינשטיין. כל יום היה לומד שם, כמה שעות. יום אחד אבא שלו המתאגרף שואל אותו, יצא כבר לפנסיה, אתה יודע, כל היום מחפש בתי קפה, ג'וגינג, עניינים, אתה יודע, פוזה של החיים. הוא אומר לבן שלו, תגיד, איפה אתה כל היום? הוא אומר לו, אבא, אני לומד תורה. אומר לו, מה זה? מה אתה לומד? אומר לו, גמרא. אומר לו, מה זה גמרא? אומר לו, אבא, תקשיב, עד שלא תיתם לא תבין. כמו שדוד המלך אומר, תאמו, וראו, כי טוב אדוני. עד שלא תיתם מה זה שבת, בחיים שלך לא תבין מה זה שבת. עד שלא תיתם מה זה שמירת הברית, לעולם לא תבין מה זה שמירת הברית. אנשים אמרו לי, הרב, אחרי 40 יום הרגשתי שאני בבסל, אני מרחב באוויר. שמירת יום, שמירת 40 יום ברית. הוא אומר לי, הייתי הולך ברחובות, מה זה להסתכל על אישה? איך אישה עובר טק, מוריד את הראש. הייתי מרגיש בעננים. פעם אמרה לי, זה בחורה, כבוד הרב, אני חודשיים בצניעות, רק היום אני מסתכלת בחוץ, ואני לא מאמינה שככה הייתי הולכת. אני לא מאמינה שככה הייתי הולכת. מה קרה לה? תאמו רו, כי טוב אדוני. אמר לו, אבא, אם לא תבוא, לא תבין. אני אספר לך שזה כיף, שזה הנאה, שזה מה, חוכמה. הקוריאנים, מיליארדים קוריאנים בעולם, קוריאנים. לקחו את כל הגמרות, מה עשו לגמרות, אתם יודעים? היום, היום. הם למדים את זה בבתי ספר שלהם. הם הפכו את זה לשפה שלהם, והם למדים את זה בבתי ספר. למה? הם אומרים, זאת החוכמה הכי גבוהה שיש בעולם. זו חוכמה אלוקית, אחי, מה אתה חושב? קוריאנים, גויים מבינים את זה. תקשיבו טוב. היהודי הזה אמר לו, תקשיב, אבא, המתרגף אמר לבן שלו, תקשיב טוב. מחר 12:30 אני בא אליך. איפה זה? איפה אתה לומד? איפה זה נמצא? אמר לו, אבא, אתה רציני, נתן מילה, מילה? אמר לו, מילה. אוסול? אוסול. יופי. למחרת 12:30 הוא מכנה את המרצדס בחוץ. הוא עולה, הוא שומע צרחות. אתה יודע מה זה כולל, אחי? מה זה ישיבה? וואי! הבאי אומר, וואו! רב פאפה, פאפה! הוא אומר, בוא נו, מה זה צעקות? אני, אין לי בעיה להתאגרף פה, אני... הוא נכנס, צעקות, עניינים, לא מבין. פתאום רואה את הבן שלו, הבן שלו איך שהוא רואה אותו, עומד. רץ אליו, אבא, כפר עליך, מחבק אותו, בוא נבאת. אומר לו, כן, מה אתה מתלהב? מה זה מתלהב? בוא, בוא נשאר נלמד. אומר לו, בוא תראה לי, נו, בוא תראה לי מה אתה עושה פה, אני שומע רק צעקות בינתיים, בוא. אומר לו, אבא, בוא, בוא, עוד מעט אתה תתחיל לצעוק גם, בוא, בוא. הושיב אותו, אמר לו, מה, נו, מה אתה לומד? אומר לו, שמע, אבא, אני לומד גמרא. מי שמסיים גמרא עושה סיום מסכת. עושים סעודה ענקית, אתה לא מבין, אבא, אומוראים, הצדיקים שולם עד יורדים, ורחים אותו באותו יום, כמו הילולה. אבא שלו אומר לו, די, נו. אומר לו, כן. אומר לו, טוב, בוא נתחיל. אני גם רוצה ככה ללמוד גמרא. אומר לו, אבא, גמרא זה כבד, בוא נלמד משהו, אתה יודע, פשוט, פרשת שבוע, סיפורים, חומש. אומר לו, שום חומש, שום סיפורים, אני רוצה גמרא. מה אתה לומד? אני לומד. אומר לו, תראה, אבא, מה אתה עושה שזה כל יום? אומר לו, זהו, אני מתחיל איתך עכשיו. כל יום שעה. אתה יודע, תן להתחיל כמה ימים, לראות איך זה הולך. אומר לו, אבא, תשמע, אני אשאל את הרב אם זה בסדר, טוב? אומר לו, אין בעיה. קצר לכם את הסיפור, אך שואל את הרב, הרב אומר לו, אין בעיה, כן. הרב משה פיינשטיין, תלמד איתו. יושב עם אבא שלו, מתחיל איתו. קודם כל, הוא, כל עוד לא מתחילים, הוא שואל אותו, מה זה תורה? מה זה גמרא? אומר לו, זה תורה שבעל פה. אם תורה שבעל פה, למה זה כתוב? והוא מתחיל להסביר לו. תוך כדי שהם לומדים מילים ראשונות, אתה יודע, מילים... הוא אומר לו, רגע, מה זה באמצע האותיות הקטנות? אומר לו, זה רשי, מי זה רשי? אומר לו, זה מפרש על התורה, על הגמרא. אומר לו, למה הוא כתוב פה דווקא? מתחיל לשגע אותו.
עוד לא מתחיל גמרא, נגמרה השעה, אומר לו, טוב, יאללה, אני קם הולך. כל שעה קם, אני הולך. אומר לו, אבא, 5 דקות נלמד, לא פתחנו את הגמרא. שעה אני בא, ביי. למחרת, 12:30, אבא שלו מגיע. הילד רואה את אבא שלו, אומר לו, תשמע, אבא, אני בהלם. אומר לו, מה הלם? אמרתי לך, אני בא כמה ימים, נכון? אני אמיתי, זהו, אני בא. מתחילים. ממתי קוראים, מסכת ברכות, דף ב' עמוד א', ממתי קוראים נשמע בערבית. הוא מתחיל ללמוד איתו. אומר לו, רגע, רגע, מה זה האותיות בצד, בצד הקטנות? אבא, זה הנכדים של רש"י, הם חולקים עליו. למה הם עושים את זה, הנכדים? למה הם חולקים עליו? והוא מתחיל להסביר לו, אבא, לא, זה בתורה, זה נהוג, זה ללמוד, ללבן את האמת, להגיע. טוב, הם לומדים, לומדים, לומדים. אני אומר לכם, חבר'ה, שבועות, הוא על איזה 2-3 שורות, הוא אומר לבן שלו, שמע, אני לא זז מילימטר אם אני לא מבין את הדף, את המילים, את השורות. אם לא, אני לא מתקדם. אומר לו, טוב. שורה, שורה, בן אדם בעל פה, אחרי שורה, 2-3, הוא אומר לו, תחזור חזרה, לא זוכר את מה שאמרת מקודם. אבא, כפרה עליך, אתה רוצה לסיים מסכת, רוצה לסיים עמוד. אומר לו, לא, אני רוצה להבין את הדף הזה בעל פה. מה בעל פה, אבא, יש פה אברכים, לא יודעים בעל פה. אומר לו, בני היקר, אתה רוצה ללמד אותי, כן או לא? בשיטה שלי. טוב, הילד, אתה יודע מה יעשה? לומד איתו. מקצר לכם את הסיפור. הגיע איתו לסוף דף ב' עמוד ב'. איכשהו מגיע איתו למטה, אחרי חצי שנה. חצי שנה בן אדם על דף אחד. אבל הוא רוצה בשנתי, תוך כדי הוא מדבר איתו על דברים בעולם. תודה, לאט לאט. הילד כבר, תודה, מיואש, מזיע כבר. איכשהו מגיע לדף ב' עמוד ב', בא לעלות לדף ג' עמוד א', האבא קם, אומר לו, זהו. הילד אומר לו, אבא, מה זהו, שב, עוד לא סיימנו, זה סיים את הסוגיה. הוא אומר לו, זהו. אני עושה סיום דף. הילד אומר לו, אבא, שלא ישמעו אותך, שב, כפר עליך, אני שמע תורה שלי, בוא נמשיך. הוא אומר לו, בני היקר, אני שמח, אני הולך לעשות סיום דף. הוא אומר לו, אבא, בלי שטויות, אין דבר כזה. הוא אומר לו, לא רק שאני עושה סיום דף, אני עושה הילולה של החיים, אני מזמין גם את הרב שלך. הוא אומר לו, איזה רב, הוא בקושי אוכל, הוא סוחפים לו קרקרים בין הגמרות. הרב, הוא לא קם, אבא, הרב לא קם. הוא לא יוצא לחתונות של הילדים שלו, על מה אתה מדבר? של המשפחה שלו. הוא אומר לו, אבל ההילולה שלי הוא יבוא, אתה תראה. אבא, די, נשמע, לא, אני הולך להזמין אותו, חכה רגע. אומר לו, מה? אומר לו, לך תגיד לו, אני רוצה להזמין אותו, לך תגיד לו. אומר לו, אבא, לא, אין דבר כזה סיום דף, אני רוצה צחוק מעצמנו. תשאל את הרב משהו, יגיד, נעשה, איך אני? אומר, טוב, הוא הולך לרב. הרב שם, תודה, בלימון, עכשיו הוא עומד, מפחד להציג, תודה, להפריע לו באמצע. והרב ככה, וזה, ואז פתאום הרב רואה אותו, אומר לו, כן. אשכנזי. אז אומר לו, הרב, תשמע, אתה יודע, אבא שלי פה, אתה רואה את אבא שלי עם השרירים, אתה נכון? הוא בא כל יום, הוא מתמיד. הוא, מה זה, נכנסה לו אהבת התורה, הרב רואה אותו, אומר לו, כן, כן, שמתי לב. אומר לו, הרב, תשמע, אבא שלי כל כך שמח, עברה חצי שנה, והוא סיים דף. בזמן הזה הרב פיינשטיין מסיים לך את השס. 2,700 דף הוא מסיים. אז הוא אומר לו, נו, תתקדמו, תתקדמו, הוא אומר לו, תתקדמו. הוא אומר לו, הרב, הוא מרוב השמחה שלו, הוא רוצה לעשות סיום דף. הרב מתחיל לצחוק, אומר לו, מה זה סיום דף? הוא אומר לו, מרוב שמחה, הוא מאושר, הוא רוצה לעשות סיום על הדף. על התודה, תרחב, הוא באושר גדול. יש דבר כזה, הרב, אפשר? הוא אומר, תראה, אין דבר כזה. אבל תעשה לו, תשמח אותו. אומר לו, הרב, אבל יש עוד איזה נקודה, משהו ככה, אתה יודע. אומר לו, מה? הוא רוצה שהרב יגיע על התודה לסיום דף. הרב התחיל לצחוק. אמר לו, הרב, אני יודע איזה מצחיק, מה אני אומר לו? הוא אמר, מה שהרב יגיד, הוא מקבל. אז הוא אמר לו, תגיד לאבא, שיגיד לי תאריך ושעה, אני מגיע. אמר לו, הרב, אתה לא יוצא לחתונות, הרב, משפחה, אירועים. אמר לו, לאירועים לא, אבל אבא שלך שהתמיד כן. הוא קיבל חום. הוא חזר, אתה יודע, עם הראש למטה, הוא לא האמין, כאילו מופסד. אבא שלו אומר לו, נו, נו, מה הרב אמר? תקבע תאריך לאירוע, אבא. די! הוא כולו קובץ בישיבה, אתה יודע. הוא יורד למטה, מתחיל טלפון, בעניין משאיר. ארגן אולם, אתה יודע, של הסמכות, הביא את כל החברים שלו של הברנג'ה, אתה יודע, כל, אתה יודע, המוסקטרים, אתה יודע, של הרחובות. הביא את כולם, אמר, אני הולך לתת להם בראש. חיכה בכניסה, אתה יודע, עם הפפיון, כולם חיבוקים, הזמין את כל הישיבה, את כל הכל, את הרב. אתה יודע, הם הבינו שהרב מגיע, הרב נתן הוראה, כולם באים. אף אחד לא הבין למה. אבל הרב חיבד אותו מאוד. כולם מגיעים לאירוע, ואז הוא לוקח את המיקרופון, אומר להם, רבותיי, אני לדבר לא יודע כל כך טוב, אני נתן לתת מכות, אני לדבר אני לא יודע כל כך טוב. אני רוצה להגיד לכם משהו אחד, אבל. הבן שלי,
זכה להיכנס לישיבה של מורנו ורבנו, הרב הגאון הגדול, אביר הרועים, נר ישראל, הרב פיינשטיין. אני לא הבנתי מה הבן שלי, למה הוא ממוגנת? למה הוא ממוגנת? חקרתי, דרשתי. הבן שלי אמר לי, אבא שלו, תיתם לא תבין. חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם משהו. יש לי פה חברים, פתחתם את כל העיתונים בעולם, עיינתם בכל האתרים בעולם. איזה ספר לא עיינתם, לא ראיתם, לא בדקתם. אבל יש ספר אחד שאני מבקש, מפציר בכם, כך אומר להם, אני מתחנן אליכם. תפתחו אותו, כי ביום שאני פתחתי אותו, רק אז החיים שלי התחילו. חשבתי שעשיתי חיים עד היום, אבל לפני חצי שנה הבנתי שהחיים שלי רק עכשיו מתחילים. איזה אהבה, איזה חום, איזה אורות בנשמה. אני לא יודע איך להסביר את זה, חיכיתי יום יום לשעה הזאת, בין 12 וחצי ל-1 וחצי. אני מתחנן אליכם ואומר לחברים שלו, תבואו לישיבה של הרב, תלמדו שעה התורה. שעה אחת. תעצרו את החיים שלכם, תעשו ברקס, לך תלמד תורה שעה. הוא נתן לרב לדבר, כולם מחיאות כפיים, הרב דיבר, אמר, רבותיי, כולם מכירים אותי, אני לא יוצא לשום מקום, אפילו המשפחה שלנו פה, הם לא מבינים מה אני עושה פה, אני אגיד לכם משהו. הוא טרח, הוא הזיע, הוא התמיד, הוא נתן נשמה, הוא תמים. ומי שעושה דברים בתמימות ובלב טהור, אני הולך אחריו. כולם מחיאות כפיים, חיבוקים, ריקודים, סעודה כיד המלך, הכל על הכיפק, תקשיבו טוב. אחת בלילה נגמר הכל, כולם הולכים לבתים שלהם. המתאגרף עם הילד במשפחה. בבוקר, אמא של הבחור, של האברך, של אותו בחור ישיבה, צורחת. הוא רץ, אומר לאמא, מה קרה? היא אומרת, אבא לא מתעורר. הוא אומר לאמא, מה זה לא מתעורר? היא אומרת, הוא לא מתעורר, אני קוראת לו, אני מנענת אותו, הוא לא מתעורר. קשרים לאמבולנס, הילד מפחד לגעת בו. מגיע האמבולנס, אחים יקרים, האמבולנס קובע את מותו במקום. הוא עלה לישון, הבחור המתאגרף, ולא קם. הילד קרע את הבגדים, צרחות בבית, הישיבה שמעה את זה, כולם בכו. לא האמינו. איך יכול להיות? הילד צועק, למה? אתמול סיום דף, מה קורה פה? הוא לא הבין. הרב פיינשטיין אמר, אני הולך להספיד אותו. הייתה לו הלוויה למתאגרף הזה של גדול דור, אחי. הרב פיינשטיין מגיע, מי לא יגיע? כל הישיבה, כל האברכים, כולם. כאילו נפטר פה, זה תלמיד חכם. הרב פיינשטיין עלה לדוכן של המספידים ואמר, אני רוצה להגיד שני משפטים, ועם זה סיימתי, הוא אומר להם. שני משפטים סיימתי. לא באתי לדבר. שני משפטים. מכירים אותי, אני קצר, אמר להם. משפט ראשון. הגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, יש קונה עולמו בשעה אחת. ומשפט שני, הרב משה פיינשטיין אומר לכם, ויש קונה עולמו בדף גמרא אחד. אמר להם, תדעו לכם, היהודי הזה לא היה צריך הרבה בעולם. הוא היה צריך דף גמרא אחד. לכן אחרי הדף גמרא הזאת, הוא עשה סיום מסכת. הוא הלך לישון והשם נתן לו נשיקה ולקח אותו איתו. אחים יקרים, להבדיל אלף אלפי הבדלות, מן המתים לחיים. השם לא רוצה הרבה בשביל לפדות אותנו בדין. אם יש עליו מלאך מליץ מיני אלף, להגיד לאדם יושרו, אומר בורא עולם, תן לי מצווה אחת מול אלף עבירות. נוצר חסד, למה? לאלפים. אלף עבירות, תן לי מצווה אחת, תני לי. אחד, אני פודה אותך בדין. אני מעביר אותך שנה מוצלחת. השנה את מתחתנת. השנה פרנסה בסגסגת, אחי. השנה. אבל אחד, תן לי, אמיתי. יש לי פה שקית. איפה השקית? איפה דוד? הנה. עם ציציות. יכול להיות שיש פה יהודים יקרים שיושבים פה, אין להם ציצית. אני לא רוצה להגיד לכם, אוי ואבוי, שאין לכם ציצית, אבל אתם פריירים, כי כל שנייה זה 613 מצוות. אל תפספסו את זה. אתם בשבוע הקרוב יכולים להיות מיליונרים, בשבועיים מיליארדרים, אחי. מי הראשון? אתה? הנה, בבקשה. מגיע למחיאות כפיים לצדיק. לך תביא לו. שריך אח יקר. מי עוד? מי אין לו ציצית רוצה ציצית? תן לצדיק הזה פה. מגיע למחיאות כפיים. שריך אח יקר. מי עוד? איפה שיר לקדוש ברוך הוא? איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. תודה רבה לך, השם יתברך, שזכינו לשים ציצית. תודה רבה לך. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. חבר'ה, הסתכלו עליי רגע. שנייה. הסתכלו עליי.
יש לי פה סידור לבנות. כל נערה מגיל 12 חייבת להתפלל תפילת 18-1 ביום. מתי שהיא תרצה, שחרית או מנחה או ערבית, תפילת 18-1. אני לא יודע מי מתפללת ומי לא, אבל אם יש פה מישהי שלא מתפללת, אני מדבר על הלא מתפללות, מי שלא מתפללת, ותקבל על עצמה היום, בלי נדר, 30 יום, כל יום תפילת 18-1, מתי שהיא רוצה, זה 5 דקות. ובבוקר כשהיא קמה, שותה את השוקו, קוסנס, לא יודע מה, עם הפרזניה, עושה ברכות השחר. 2.5 דקות להגיד תודה לשם על החיים שנתן לנו השם במתנה. יש פה אחת, בכבוד. הנה, דוד, מגיע מחיאות כפיים לבנות. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ואין לנו על מי. איי, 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 אלא, אלא, על אבינו, אבינו. רבי דוד יחלק לכם. אני ממשיך זריז, תהיו איתי לא לזוז מהכיסאות. יש לי פה בידיים שלי, הסתכלו עליי, סט לגברים, של הרב הצדיק, הרב זמיר כהן, השם ישמרו וחיו אותנו, אמן. סט של הספרים שלו, אוצרות החוכמה היהודית. אני לא נותן את זה לכל אחד. אני נותן את זה, את הסט הזה, יהודי שחושב, שבחודשיים הקרובים, 60 יום, כל יום רבע שעה בספר. זה הכל. רבע שעה לימוד תורה בספר. בוא נשמע, בוא. מגיע לו מחיאות כפיים. רבנו שאג בקול גדול, אין שום יאוש, אין שום יאוש בעולם כלל, רבנו, בהצלחה אחר כך. מי השני? גברים, גברים גדולים, בוא לפה אתה, בוא אתה עם הכיפה הלבנה, אשריך, מגיע למחיאות כפיים. מי עוד רצה? בוא לפה אתה. דוד, כמה סטים יש פה? אין יותר? שמשמור אותך. תביא לי עוד. הרב הצדיק, הרב שוורץ, בדרך לא לזוז. שם תן לך ברכה ושמחה. יש לנו עוד. מי ירים פה את היד מהצדיקים? אתה בוא עם השחור, בוא לרגע לפה שאני אראה אותך. וגם זה שמה. ואתה עם הירוק, שלושתכם. אתם דבוקים פה לדוד, הוא אותו מביא לכם, בסדר? זה. הוא מביא לכם סט. מגיע להם חיות כפיים לצדיקים. רבי דוד, תדאג להם. הוא מביא לכם את זה עכשיו מהאוטו. תקשיבו לי טוב, רבותיי אהוביי. שבת הקרובה, זאת השבת האחרונה של השנה. אני לא יודע מי שומר, לא שומר, מה קורה איתכם. אני, כל ישראל חזקת קשרים, כולכם שומרים. אבל אולי, יש פה מישהו שעדיין לא זכה להכיר את טעמה של השבת. להכיר את הגן עדן שיש בעולם הזה, שהשם נתן גן עדן, הוא שם את זה בשבת. ככה גמר אומרת, 1/60 מגן עדן. יש פה אולי מישהו או מישהי, בגברים, בעזרה, שלא שומרים ואולי יקבלו על עצמם את השבת הזאת הקרובה, רגע לפני ראש השנה, שבת האחרונה של השנה. יש פה מישהו כזה אולי? מגיע מחיאות כפיים לצדיק הזה פה. כי יש מרה שבת, אל ישמרני אותי מעד. מה השם שלך? משה? משה בן? שרון? רווק? בן כמה? תזכה השנה להקים בית נאמן בישראל. זכות השבת תגן עליך, אמן. יש פה עוד מישהו, מישהי שבת? מה השם? איך? אגם? אגם, מחיאות כפיים לאגם. מי עוד? אני אברך. מי עוד? מה השם? רוני? מחיאות כפיים חזק וברוך, רוני. יש פה עוד מישהו, שבת הקרובה, שבת האחרונה של השנה למסור נפש, כי יש מרה שבת? אל ישמרני, יום הדין. מה השם? איך? ליאם? מגיע מחיאות כפיים ליאם הצדיק? שריך ליאם. קנה בכם. עוד מישהו או מישהי מהר? אני הולך. סע. עוד מישהו או מישהי? מה קורה למעלה, הטריבונה של הפמיליה? כולם שם בסדר? אני חותם ברכה. יש אולי? עוד מישהו או מישהי? חזק וברוך, מגיע למחיאות כפיים. מה השם? קרין? איש שם אדוני מבורך מטבד במשברך אבותינו ואימותינו, וברך את היהודים שהזכרתי, את הבנים והבנות, שהקדוש ברוך הוא ימלא משאות לבכם לטובה, יזכה אתכם לשנה טובה, מתוקה ומוצלחת, תזכו לאמונה בבורא, זיווגים הגונים, כל אשר תפנו תצליחו. כן ירצון אומר, אמן, יש לי בעת שלי דבר שיביא לנו הרבה רחמים. ספרון קטן של תהילים, של 4 דקות. 4 דקות כל יום עד כיפור ששוות נצח. רבי נחמן אומר שאי אפשר לעשות תשובה אמיתית בלי הדבר הזה. לקרוא תהילים, את כל התהילים כל יום אין לנו כוח. אנחנו כאנשים חלשים. אבל אם נחלק בינינו, זה יעלה עלינו, מעלה עלינו הכתוב, כאילו סיימנו כל יום תהילים, נעשה את זה בינינו.
רק מה, אני צריך קליינטים איתי. ממחר כל יום קוראים את זה פעם אחת, בנים ובנות, נחלק את זה בינינו. מי רוצה להיות שותף שלי בזה? מי רוצה? הנה, גם לירן הצדיק. איפה מחיאות הכפיים לצלם שבא לנו מהדרום? כך, אחי יקר, בוא. תחלקו לכם פה את זה ככה, בוא. דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד חי וקיים. חבר'ה, שתי קבלות דיני דרך אחרונות לפני הסיום, לפני שהרב נכנס. האם יש פה מישהי? מה? עד כיפור. ממחר עד כיפור. כולל כיפור, כולל ראש השנה. רבי דוד, תחלק לכל הבנות, תן להם שהם יחלקו אחד לשנייה. תן להם הרי מים שהם רוצות בסוף. תסתכלו עליי רגע. כולם יקבלו, יש פה עוד בסקית. תהילים. תעזור לו אלעד, למעלה, למטה. מי מהבנות פה? אולי. שימו לב. במשך החיים שלה כרגע עד היום, לא הולכת עם צניעות, אלא עם מכנסיים וכדומה. תקבל על עצמה דבר אחד קטן. פעם בשבוע, למשך שלושה חודשים, פעם בשבוע חצאית. את מוכנה? מגיע לה מחיאות כפיים וגם לה, וגם לה. חבר'ה, אתם פה צריכים לקפוץ פה משמחה. מה זה, זה אחרי השיעור הזה חצאית? מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תעמיד. מצווה גדולה. מה השם שלה שם, הראשונה? זוהר? זוהר. ורוני? רוני. ו? מירים, אגם? מירים האות היד. ו? שילת? יש פה עוד מישהי? מה השם? איך? מאורין? עם נון בסוף? מאורי. יש פה עוד מישהי מהר לפני החתימה של הברכה, אנחנו מסיימים. מה השם? חזק וברוך? איך? מרים. חזק וברוך. איפה מחיאות הכפיים לבנות, חבר'ה? צדיקות. בזכות נשים צדקניות ניגאל, חבר'ה. רגע לפני החותמת, יש עוד מישהי? לפני שאני עובר לגברים וחותם ברכה וסיימנו. חצאית פעם בשבוע, אז יום שתבחרי שלושה חודשים. חבר'ה, אני פונה לגברים עכשיו לפני שאני חותם ברכה. גברים יקרים ואהובים. מי מוכן פה מהצדיקים? 26 ימים. יוד קי וו קי. שם השם. הזוהר הקדוש אומר שמי שומר את הברית קודש, השם מלווה אותו לכל פינה. מי מוכן לשמור את הברית 26 ימים, להיכנס גם לראש השנה, גם ליום הכיפורים וגם לסוכות, טהור וקדוש? יש פה מישהו? מה השם? אשריך. איך? אליה, מחיאות כפיים סוערות לאליה. אליה, יש פה עוד מישהו מהר? אני רוצה לחתום. מה השם? איך? ירין ו? ליאם ו? שי. יעקב. עוד מישהו. משה. עמית. נאוראי והחבר. מתן. עוד מישהו? מה השם? ליאם ו? ירין? יש פה הרבה ליאם. נאוראי. רגע. השתבח שם. השתבח שם, תודה רבה. יש פה עוד בחור צעיר שרוצה, עוד בנער, עוד איזה מישהו ככה לקפוץ מהר? לפני שאני חותם. מה השם אשריך? נתנאל, איש שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, מי שברך אבותינו ואמותינו. ואיך את היהודים שקיבלו שמירת הברית ואת הבנות של הכרוך הצעיד, שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזרות טובות. זכו לשנה טובה ומוצלחת. חיים ארוכים וטובים. בריאות איתנה. זיווגים וישועות. כל אשר תפנו תצליחו. חני רצון אומר, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ממש הודעה קצרה, הרב הגיע? הודעה קצרה, הרב שוורץ הגיע? יהיה את הזמר היקר. יש פה זמר, אני אומר לך, אליפות העולם, זמרים תותחים. משהו קטן לפני. כל מי שנמצא פה ורוצה לקבל כל יום סרטון לטלפון ועדכון מתי אני מגיע לקריות. בת שבע בת רבקה, שהשם ישלח לה ברכה והצלחה בכל מעשי ידיה, תנו אמן. בת שבע בת רבקה, ברכה, הצלחה בכל מעשי ידיה, אמן. תקשיבו טוב אהוביי. מי שירצה לקבל כל יום סרטון חיזוק לטלפון ועדכון מתי אני בא אליכם לפה, אני נותן טלפון עכשיו. מי שבקבוצות לא צריך את זה. מי שאין לו קבוצת וואטסאפ שלי, ישקטה, לא מתכתבים בה. סרטון ועדכון.
אני נותן עכשיו מספר טלפון, תוציאו את הטלפונים שלכם, בנים ובנות. אתם שומרים, שולחים לו, רוצים להצטרף בוואטסאפ. אתם מקבלים קישור, קבוצת גברים ונשים בהפרדה. אנחנו עובדים על זה שגם לקשרים יהיה איזה מהלך, טלפון שאפשר להתקשר ולשמוע שיעורים. אה? כן? תסדר את זה בזה שם לירן. מלאן, אתה רואה? אתה רואה את הצדיקים האלה? הם בבקשים. מספר הטלפון 053-88-16-305. 053-88-16-305. אתם שולחים לו בוואטסאפ, רוצים להצטרף, מקבלים שני כישורים. קבוצת גברים ונשים בהפרדה, לא לחפש שידוכים, זה לא אתר היכרויות. הגברים ללחוץ על הגברים, נשים לנשים לא עושות בלגן. דבר